רושם בתוך יום על מסע. כולנו עשויים אבק של אהבה, רושם בתוך יום על מסע. לשאול את השאלות עקרונותיה של טילה רן. ב-19 באפריל פרץ מרד גטו ורשה. הידיעה המרעישה פשטה באחת בעיר כולה, וזו שרצה עד מהרה אנשי גסטאפו ופטרולים שחיפשו אחר יהודי שנחמקו מן הגטו. שעון התותחים החריש את העיר כולה. היהודים המחותרים התנגדו בחירוף נפש. היו פולנים שהביאו בגלוי את הערצתם למתקוממים ואת רחמיהם לגורלם. אבל אחר כך, כשהגטו בער, שמעתי במו אוזניי פולנים צוחקים ואומרים, תסתכלו, היהודים ניצלים. ואני שיננתי לביתי, תסתכלי היטב בשמיים האדומים. אלה הם בתים שבוערים בגטו, ועימה גברים, נשים וילדים. לעולם אל תשכחי את הרקיע האדום, ואת העשן השחור, ואת התותחים. אלה הם אנשים כמוני וכמוך, חפים מפשע. אלה הם מחייך, והם מתים. שבועות תמימים השתוללה האש, והשמיים היו שחורים מן האשן שבא מן הגטו. שמענו את שעון התמוטטותם של הבתים, אבל את זעקת הקורבנות לא היה אפשר לשמוע ממרחק שכזה. מיומנה של אלמונית. תנאי החיים שלנו מרגע הכניסה היו גרועים מאוד. אבל במיוחד מאותו הזמן שבו 45 אנשים התקבלו כאורחים. רובם היו ללא בגדים וללא מצרכי מזון. המצב ידרדר עוד הרבה יותר כאשר ביום שני בחצות הלילה נותק החשמל מהספקת הזרם. אנו ניצבים בפני בעיה קשה. כיצד נבשל? מרבית ההספקה היא של מוצרי מזון אשר במצב לא מבושל ואי אפשר להשתמש בהם. הסיבה פשוטה. אין לנו שום תנור המחובר לערובה. הרעב לא חס על איש. חסר אוויר, אנשים נופלים, מורפלי הכרה, על האדמה. האויב מפציץ ללא הפסקה ברימונים, ובלי סוף נשמעות יריות של מכונות יריה. הכל רוצים להינצל, מאבק אדיר, יום חדש התחיל. עם היום החדש מסתררת באחד ממת מוות. אנשים שוכבים בפינות שלהם ללא מזון ושתייה. בית קברות בוער. שומעים כל זכוכיות שבורות וקורות עץ בוערות ונופלות. בשל העשן וריח השריפה, השירות במרתף נעשה כמעט בלתי אפשרית. אנו מדביקים על חריצי הדלת פסים מנייר. האוויר במרתף נורא. אנשים כמעט נחנקים. רבים מאבדים כבר את ההכרה. המצב מאוד קשה. על שינה על מה לדבר מפני שקיימת אפשרות של חנק. שנשאר בי הפרחים שאת נתת לי,
גמלו בינתיים דרכים בהן אני הלכתי עכשיו חוזר על עקבותיי אחרי שלא מצאתי את שחיפשתי אני אדם משום מקום שמחפש לא רק סיבה לנשום תראי בניתי לנו בית כשהוא נולד אני נתתי שלא היה לי קוצים שמזכירים בכוח שלא נותנים לשכוח דוקרים אותנו ולא מרפים רציתי רק לשוט הכי רחוק אני אדם משום מקום שמחפש לא רק סיבה לנשום דברי מרדכי מלביץ' מרגיש אני כי דברים גדולים מתרחשים וכי הדבר שעזנו לבצעו רב ערכו ועצור אין בכוחי לתאר בפניכם את התנאים שבהם חיים את היהודי הגטו יחידים בלבד יוכלו אולי לעמוד בסורים אלה השאר ימותו במוקדם ובמורחב גורלם נחרץ אף על פי שאלפים משתדלים להסתתר בסדקים ובחורי עכברים אין להדליק נר מחוסר אוויר היו ברוכים אתם מהחוץ. אפשר ויקרה נס, וביום מן הימים נתראה. ספק, ספק גדול. שאיפת חיי האחרונה נתמלה. ההגנה העצמית היהודית הייתה לעובדה. ההתנגדות היהודית והנקמה נהפכו למעשה. אשראי וטוב לי, שהייתי בין ראשוני הלוחמים היהודים בגטו. מילה 18. שם רחוב בוורשה ומספר של בית. יכלו להיות ככל כתובת בעולם, אליה נכנסים ובאים. אליה שולחים מכתבים ומקבלים תשובה. ששם בחצר, מי שמשקיע ציץ, הוא פנים וחלון. עכשיו זאת הכתובת של עמי. על מילה 18, גדל דשא רענן וירוק. מי שאומר שאדם זועק מן האדמה, משקר. ושהשמיים שותקים, משקר. שותקים רק האנשים, זועק רק הזוכר, וגם הוא בינו לבינו פנימה. וגם הוא, עם הזמן, מצניע את דגימת עינו. עכשיו שם שיכונים סביב וילדים מלכותים. מרדכי היה שם בבונקר עם חברתו מירה פוחרר, ובמקום בו חי הוא אהב ולחם ומת מוקף רעב. וזה הדבר היותר נשגב, שיכול לקרות לאיש יהודי בזמן נורא ובכל עת, וזה קרה שם, לעמי שמרדכי היה ממנו, וזה הדבר היותר נשגב שיכול לקרות לעם. וזה היה במילה 18 בוורשה, וזאת הכתובת של עמי עכשיו. אלינה בירנבאום. חיי התחילו מן הסוף.
קודם הכרתי את המוות, האימה, ורק אחר כך ההולדה. גדלתי בתוך הארס, בממלכת השנאה, ורק אחר כך ראיתי בנייה. חיי התחילו מן הסוף, ורק אחר כך חזרו לתחילה. שבתי לתחייה. זה לא היה סתם, לא היה סתם, מפני שהטוב הוא לא פחות חזק מן הרע. וגם בי יש הכוח לא להיכנע, אני עובדה. לשירת התקווה נא לעמוד. תם הטקס.